לגייס עובדים זה לא דבר קל בכלל, לשמור עליהם זו כבר עבודה קשה לחלוטין, ולמה אנשים מפספסים את העובדים שלהם בדיוק מהסיבה שאני הולך לספר לכם כרגע. הגיע אליי בעל עסק שעוסק בתחום התיווך, ונכון שבתחום התיווך הם כאילו עצמאים, הם לא באמת עובדים אצלו בעסק, אבל צריך להתייחס אליהם כאל עובדים לכל דבר. אותו בעל עסק הגיע אליי בדרישה מאוד מאוד ברורה, הוא אומר לי, אלה תקשיב, אני יודע כמה חשוב לעשות שיחות מדי יום בשביל לקבוע מה שנקרא פרזנטציות לעובדים שלי, ואני רואה שהעובדים שלי פשוט לא עושים את זה. לי אין בעיה, אני עושה את זה כל יום ואני גם משמש דוגמה, אבל העובדים שלי, לא משנה כמה אני דופק להם על זה בראש, הם פשוט לא מסכימים לעשות שיחות. אני מסתכסך איתם ורב איתם ונכנס בהם וקובע איתם פגישות מוטיבציה ומעביר להם על זה הדרכות, ועדיין הם לא מוכנים לעשות את זה. אז אמרתי לו, תגיד, ניסית גם דרכים אחרות? הרי לא חייבים בכוח, מה שנקרא, לעשות דברים אחרים. האם אתה ניסית, לדוגמה, להראות להם איך אפשר לעשות שיווק, אולי באמצעות סרטונים או דרכים אחרות שאתה תייצר פניות אליך? אומר, לא, אני פשוט לא אוהב להצטלם, אז אני לא מצטלם. אני מאוד מאוד טוב בלעשות שיחות, וזה מה שעובד לי כבר שנים, ואני מראה להם את זה כל הזמן, שלא צריך לעשות סרטונים. הם מנסים לעשות את זה בדרכים אחרות, והם לא מקשיבים לי. אמרתי להם, אבל תראה איפה הבעיה. לך נוח לעשות שיחות טלפון. אם הייתי מבקש ממך לעשות כרגע סרטונים, מה פתאום? אני לא מוכן שיראו אותי בכלל, אני גם לא אוהב את הקול שלי איך שהוא נשמע. אמרתי לו, אז אתה מבין שאתה מבקש מהם לעשות משהו שהם לא מוכנים לעשות, בדיוק כמו שאתה לא תעשה את מה שהם מוכנים לעשות ואתה לא עושה בעצמך. מה זאת אומרת? הוא לא מוכן בשום אופן לעשות סרטונים, אבל הוא עדיין דורש את זה מהם לעשות משהו שלהם זה לא נוח, שזה לעשות שיחות טלפון. המסר הוא מאוד מאוד פשוט. לכל בן אדם יש דרך אחרת להגיע ליעד. בסופו של דבר, מה חשוב? חשובה התוצאה. אם התוצאה זה לקבוע פרזנטציות, אז מה אכפת לאותו בעל עסק? איך הם קובעים ביום פרזנטציות? אם היעד זה להשיג שתי פרזנטציות ביום, אחד ימצא את זה שהוא עושה שלושה פוסטים ביום, אחר ימצא את זה שהוא עושה סרטון אחד ביום, אחד אחר יהיה מוכן לממן קמפיינים בפייסבוק מכספו, העיקר לא להוציא שיחות, ומישהו אחר מאוד נוח לו לעשות שיחות טלפון. יש גם כאלה שיקחו מוקד חיצוני ויעשה את השיחות. אנחנו בתור בעלי עסק רוצים את התוצאה הסופית. אל תכריחו אנשים לעשות דברים כמו שנוח לכם. בדיוק כמו שלא, לא נוח לעשות סרטונים, הוא צריך להניח את זה שיכול להיות שלהם לא נוח לעשות שיחות טלפון. אל תנסו להכניס אנשים לתבניות שלכם כי לכם נוח משהו מסוים. מנהל טוב זה מנהל שיודע לזהות מה העובד מסוגל להתנסות בו, מוכן להתנסות בו, ויעשה אותו בצורה טובה ובצורה עקבית. לאנוס אותם לעשות שיחות ולהגיד תעשו כי אני עושה וזה עובד, זה הדרך להרחיק ממך אנשים ולגרום לזה שלא ירצו לעבוד אצלך. בן אדם צריך לבוא בכיף ולעשות את הפעולות שהוא עושה עם נכונות, אחרת כל מה שהוא יעשה זה להוכיח לך למה זה לא עובד מלכתחילה, אפילו שלך זה עובד. תמיד תמצאו מנוח לאותם אנשים. אני בדיוק עושה את זה ככה בייעוץ עסקי, אני אף פעם לא אכריח לקוח לעשות משהו של נוח לו, לא נוח לו רק בגלל שלקוח אחר עשה את זה וזה עבד. אני אמצא מה הדרך שנוחה לו ודרך זה אנחנו נצליח, אחרת זה לא יחזיק מים. אז חברים, תייגו פה בן אדם שמכריח אתכם לעשות דברים לא נוחים, יבין כבר לבד למה תייגתם אותו בסרטון. אם אתם רוצים מספיק רעיונות איך להשיג תוצאות בלי לעשות דברים שאתם לא אוהבים, עשו לנו עוקב ותמשיכו להיות מנויים לשיעור היומי, ואם אתם עדיין לא מקבלים מדי יום שיעור בוואטסאפ, תשלחו לי הודעה, אני כבר אדאג לצרף אתכם. שיהיה יום נפלא. ביי ביי.